היו הרבה מאוד משברים השנה שלא הצלחתם לפתור, לא בגלל ש... למשל, מתווה הכותל, כל סוגיית הרפורמים. אז רגע, אז בוא נעמיד דבר דבר. מתווה הכותל, כאן הצלחנו, אין מתווה כותל. אין, לא קיים. זהו, זה לא הליך שנמצא באמצע? לא, אין, מבחינתנו אין מתווה כותל. ראש הממשלה יודע מזה, כל מי שצריך לדעת יודע מזה. לא לחינם הרפורמים עושים, הופכים את העולם בחוץ לארץ ובארץ. הם עכשיו באמצע קמפיין תקשורתי אדיר עם השקעה של מיליונים כדי לעורר את כל דעת העולם, דעת הקהל בעולם. הם יודעים שמתווה הכותל מבחינתנו אין. יש לנו להתמודד מול בית המשפט, מתמודד איתו ביחד. המתווה הכותל שעבר בממשלה בניגוד לדעתנו שיכול להשתמע ממנו זה הכרה ברפורמים כזרם שלישי וכלתת להם שיכנסו בכניסה מעורבת איתנו ביחד וכאילו לעוד רחבה, זה לא יהיה, נקודה. אז לכן דווקא איך פה אני חושב אולי טעינו, ואני מודה בכל, אני אומר לעצמי, טעיתי שלא עשינו את זה, שנתנו בכלל לזה לממשלה לבוא, אבל תיקנו יותר מאוחר. אז הממשלה קיבלה החלטה ותיקנו את זה, וההחלטה הזו מבחינתי לא קיימת.